אני נפעם. אני פשוט נפעם. אני ראיתי פה את האופנועים, ואת הניידות, ואת האוטובוסים, ואת המעבדות. אני נפעם מכל זה, אבל אני קודם כל נפעם מכם, נשות ואנשי מד"א. אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה בעולם. מה שאתם עשיתם, מה שאתם עושים, אין דבר כזה בעולם. ובראש ובראשונה זה הציוד, זה הטכנולוגיה, אבל מערך הפעילים והפעילות והמתנדבים והמתנדבות זה עם ישראל ומדינת ישראל במיטבם. אבל אתם שומעים אותי ואני רוצה שתדעו שאנחנו שומעים אתכם, מה שאתם עושים זה עבודת קודש. אני פה במטה יחד עם גלעד ארדן ועם אלי בין ועם הרב המנהלה. אני חייב להגיד שאני, ועם כל האנשים הנפלאים שנמצאים פה, אני נפעם מהמערכת שנבנתה כאן, מהעבודה שלכם ושל אלפי המתנדבים, עשרות אלפי מתנדבים. אתם מצילים חיים ואני רוצה להביע תודה בשם אזרחי ישראל. אתם עשיתם עבודה נפלאה ואני יודע שתמשיכו לעשות את זה. אני מקווה בנסיבות אחרות, אבל באמת תודה מקרב לב על מה שעשיתם, הצלתם חיים רבים. תודה לכם.